טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו חוזרים ללימוד שלנו בספר הכוזרי מאת רבי יהודה הלוי, בשיעורו השני של השיעור הנפלא הזה. הנה, שיעור מספר 2. בשבוע שעבר דיברנו והתחלנו להיכנס לעומק הספר והתחלנו לדבר על מה שאומר הפילוסוף. אז בוא נסכם מה שאומר הפילוסוף במשפט או שניים, אבל בצורה מאוד מאוד פשוטה. סך הכל, מה אומר הפילוסוף? האידיאל הכי גבוה שאתה יכול לחפש זה להיות פילוסוף. זה מה שהוא אומר. עכשיו, מה זה מבחינתו להיות פילוסוף? זה לא לחפש מה צריך לעשות, כי הרי אין למעשים חשיבות כאילו בפני עצמה, אלא החשיבות של המעשים כולם הם כדי להגיע לזיכוך הנפש. זאת אומרת שהמטרה של הפילוסוף זה להידבק ברעיונות העיוניים. זאת אומרת, המחשבות, החשיבה התיאורטית, החשיבה המופשטת, הרעיון הרוחני, מה שהוא קורא לו, בסופו של דבר, כדי להגיע להידבק לשכל הפועל. מה זה השכל הפועל? זה מה שקראנו שבוע שעבר, היוניברס. זאת אומרת, החוכמה הבילט-אין שבתוך ההוויה. בסדר? אז הפילוסוף, מה שהוא אומר, צריך לעסוק בעיונים רוחניים. האם זה, כן, זה משהו בכלל נפחד מהגשמיות לגמרי? מה, לא, מה זה נפחד? הוא אוכל, הוא שותה וזה, אבל זה לא חשוב. כל הדברים האלו, כל החוויות של העולם, הם סך הכל דרך כדי להגיע להבנות רוחניות. מה שחשוב זה ההבנה הרוחנית. כל השאר זה תפורה. כל השאר זה מסביב. ולכן, במשפט האחרון הוא אמר, אני חוזר למשפט האחרון בפסקה א', בסוף הפסקה, אומר, ההידבקות ברוחני ההוא, זאת אומרת בשכל הפועל, זה המטרה. ואז ייתכן כי הרוחני ההוא, אז קיצור, אז הוא אומר, ואז ייתכן כי הרוחני ההוא, מי זה הרוחני ההוא? אמרנו השכל הפועל, זאת אומרת החוכמה הכללית של העולם, ינבא אותך ויודיעך תעלומות על ידי חלומות אמיתיים וציורי דמיון נכונים. זאת אומרת, יכול להיות שאם אתה ממש מגיע לזיכוך הנפש, אז העולם ישלח לך כל מיני מחזה, כל מיני מחזות, כל מיני חזיונות. זה יכול, כשהוא כותב, ינבא אותך, ברור ששם אין כמו הפירוש שלנו. אבל מי מנבא אותו? היוניברס. הינבא זה היוניברס. כן, הרוחני ההוא, השכל הפועל. בסדר, אז בעצם, על זה היה אומר הפרופסור בנוגרוס. הוא היה אומר כך, בא המלך כוזר, אומר לו, חלמתי חלום וזה מאוד מטריד אותי. עונה לו הפילוסוף, אתה חלמת חלום? מוזר, אני לא חולם חלומות, לכן כנראה שגם אתה לא חולם חלום. זאת אומרת, מה אומר הפילוסוף? אומר הפילוסוף שמה שחשוב זה החיפוש העיוני. אם צריך לסכם, נאמר שכל מה שהוא אמר זה נכון. הרי אין לנו שום דבר נגד מה שהוא אמר. זה באמת נכון שזה טוב וזה אפילו מצוין לעסוק ברוחניות ובחיפוש אחרי דברים עיוניים. זה באמת נכון. רק מה הבעיה? שמה שהוא אומר זה נכון. הבעיה זה מה שהוא לא אומר. בוא נגיד ככה, אם עכשיו אני שואל מה זה האדם, מה הוא יענה לי? הוא יענה לי שהאדם זה פילוסוף. רק שיש בעיה אחת, רוב מוחלט של בני האדם הם לא פילוסופים. אולי מי האדם המושלם?
מבחינתו, הוא אמר לך, הוא אמר לך, יש בני אדם שבכלל הם לא יכולים להגיע לשם. בסדר, ראינו, אבל תכלית האדם זה להיות פילוסוף. והוא רק מדבר על זה. אבל זה יפה מאוד, אבל קודם כל לטענתו, רק הפילוסוף הוא שווה, והרי יש הרבה שהם לא פילוסופים. ודבר שני, לפי איך שהוא מציג את הפילוסוף, זה רק מי שעוסק ברוחניות. ומה עם כל שאר הכוחות שיש בך, גם בך הפילוסוף? אתה לא מדבר עליהם. והרי הן קיימות בתוכי. אני חולם. עובדה. זה משהו לא שומע בכוחות הנכונות כאילו? לא. הוא מתרכז רק בחלק מאוד קטן מן הכוחות. זאת אומרת, לכן אין לנו בעיה עם מה שהוא אומר. הבעיה זה מה שהוא לא אומר. הוא מתעלם מ-90% מהקיום האנושי. גם בתוכו. כן, כן. יש שכל אצלו, ודאי. אבל יש לו גם דברים אחרים. בין איזה מינות, איזה משהו שהוא פשוט אומר שאין. מה? בגלל שהוא מוריד את השם ואומר שבסופו של דבר היה איזה משהו. הוא לא דיבר כל כך על השם. מבחינתו, האלוה זה שמה, שמה רחוק. כי הרי הוא אמר שלאלוה אין רצון. נכון. אז אנחנו נראה מה הכוזרי יענה על זה, מה המלך כוזרי יענה על זה. אבל הוא מבחינתו, העניין האלוהי זה דבר מאוד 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 רחוק. ואתה לא צריך לחשוב מה הוא רוצה, כי הוא לא רוצה כלום. אתה צריך לעסוק ברוחניות. ולכן הוא אמר לנו במשפטים האחרונים, הוא אמר, אם אתה צריך כדי להגיע לשם להידבק באיזה דת, בסדר, תעשה את זה. אכפת לי שתשמור שבת. זה סתם דביל. אבל אם זה עוזר לך להעמיק בדברים רוחניים, אז תשמור שבת. הוא לא מגדיר מה זה דבר רוחני בעיקר. לא, דבר רוחני זה, הוא לא צריך להגדיר, זה מוגדר מטבע עצמו. דבר רוחני זה דבר שהוא מופשט. שלום. שלום. דבר מופשט זה אומר דבר שהוא לא מוחשי. שאני לא יכול לחוש אותו בחושים. אבסטרקט בלעז. נכון, אבל מה זה כמו... מה אני יכול להגדיר בתוכו? למשל, יש מתמטיקה שהיא מופשטת לגמרי. כל עוד שאתה לא מתחיל להבין איך מציירים משולש, אבל אתה עוסק במה זה רעיון של המשולש, זה דברים עיוניים. למשל, אתה יודע שבאמת משולש הוא לא קיים. זה טריק פרט שלה. אבל משולש, משולש, ממה זה מורכב? כן, זה שלושה קווים, עם צלעות, יכול להיות שוות, יכול להיות לא שוות, איזוסל, לא איזוסל, אקווילטרל, אבל שנייה, שנייה, שנייה. בדו-ממדי. כן. בוא נתחיל עם דו-ממדי. כי אתה כבר תבין שהדו-ממדי הוא לא קיים, אז גם התלת-ממדי הוא לא קיים. כי הרי מה? אותם הצלעות מורכבות מקווים. נכון? יש קו ועוד קו ועוד קו. רק שבגיאומטריה למדת שמה, במה מורכב הקו? מהרבה נקודות. נקודות, יופי. ומה הוביל הנקודה לפי הגיאומטריה? כלום. לא, הוביל הנקודה בגיאומטריה זה כלום. אין לו הוביל. לא, זהו, אז אתה מצייר אותו עם עת. זה סוג של אין סוף. בדיוק, זה אין סוף, אבל במינוס. מינוס אין סוף. אז זה לא קיים. אבל אתה צריך לצייר אותו כדי להבין על מה מדובר, אז זה אמצעי להמחשה. אבל הרעיון הרוחני של המשולש הוא מה שחשוב. בסדר? אוקיי. אז זה מה שאמר הפילוסוף. אז יפה מאוד, הבנו מה שאומר הפילוסוף. עונה לו מלך כוזר, רואה אני דבריך נכוחים. זאת אומרת, נכונים. זאת אומרת, מה שאתה אומר זה... ניחוח, זה כמו מתאים. אז רואה אני דבריך, באמת, משהו.
זה באמת נכון מה שאתה אומר. אבל, אבל אינם נאותים למה שאני מבקש. זה מה שאמרת, זה עשית מונולוג מאוד יפה. זה באמת מקסים מאוד מה שאתה אומר. אני אחשוב על זה בהזדמנות אחרת. אבל יש לך בעיה, זה לא נוגע לשאלה שלי. השאלה שלי זה היה, מה המעשה הרצוי? ואתה אומר לי, אין מעשה. אז אתה חמוד, אבל זה לא עוזר לי. אבל אינם נאותים למה שאני מבקש. שהרי יודע אני כי נפשי זכה, וכל רצוני להפיק רצון מהאלוה. אני יודע על עצמי, כל מה שאתה אומר, אני עשיתי את זה. אני בן אדם טוב, אני עבדתי על המידות שלי, אני עבדתי על עצמי, אני סבבה. אבל אני סבבה, אבל עדיין יש לי רצון לדעת מה רצוי. אומר, נפשי זכה וכל רצוני להפיק רצון מהאלוה. ובכל זאת, הלא אוגד לי כי מעשי אינו רצוי. אומר, אבל אוגד לי שהמעשה שלי אינו רצוי. זאת אומרת, לא, זה אתה יודע מהפסקה הראשונה, מהפתיחה. זאת אומרת, מי זה אוגד לי? בחלום. זה כמו שאתה אומר, שבסופו של דבר זה מעבר ל... אפשר להגיד שהוא חלם על משהו, אבל אוגד לו, כי זה כבר... לא, אבל לפי הסיפור, מתי אוגד לו? בחלום. נכון? מה שמאוד מעניין פה, זה שהחלום, הוא לא קיים באמת. זאת אומרת, אף אחד לא חלם אותו באמת. כי הרי מלך כוזר הוא לא קיים באמת. היה מלך כוזר, כמו שאמרנו במאה השביעית, אבל זה לא אותו בן אדם. פה זה סך הכל המצאה ספרותית של רבי יהודה הלוי. גם החלום הוא המצאה ספרותית של רבי יהודה הלוי. אז מה, הוא מבסס את כל התזה שלו על המצאה ספרותית? מוזר. אלא מה? למה זה כן תופס? בגלל שהחלום הזה, לא משנה אם באמת היה ככה או לא ככה, אבל הוא חלום של כולנו. זאת אומרת, כולנו מרגישים שרוצים לעשות מעשה טוב. לא משנה מלאך או לא מלאך. הבפנים שלך אומר... הבפנים שלך, אתה מחפש לעשות משהו טוב. כי יש לך בתוך הבפנוכו הרצון לעשות טוב. לא רק לחשוב טוב, אלא גם לעשות טוב. ברוך השם, אתם נשואים תחיים כולם פה. אבל תנסה בפעם הבאה שיש יום הולדת לאשתך לחשוב מחשבות טובות על היום הולדת שתעשה לה. אבל בסוף אל תעשה כלום. תראה מה התגובה. אם רק המחשבות הטובות הן טובות. לא, צריך גם מעשה. לכן הוא אומר, אוגד לי כי מעשי אינו רצוי. אם כי כוונתי רצויה, יש איפה בלא ספק. מעשה הרצוי מצד עצמו. אתה אמרת שכל המעשים זה רק דרך כדי להגיע להידבק ברעיון הרוחני. לא. זה ברור שיש מעשה בצד עצמו שהוא טוב או רע. לכן, אני צריך לבקש ממישהו אחר. כי אתה לא עוזר לי. ויש לי גם עוד הוכחה. הנה, אומר לו. רצוי מצד עצמו, לא מצד כוונת עושהו, כי אם לא כן, מה לנוצרים ולמוסלמים, אשר חלקו ביניהם את העולם המיושב, נלחמים זה בזה, אם כי כל אחד מהם עבד את האלוה מתוך כוונה זכה, ונהג נזירות ופרישות, וצם והתפלל, ויצא למערכה במגמה להרוג את חברו, באמינו כי יש בזה צדקות גדולה והתקרבות אל האלוה. ובהילחמם זה בזה, מאמין כל אחד מהם, כי במותו יזכה לגן עדן. והלא הצדקת שניהם, גם יחד, נמנעת אצל השכל. מה אומר לנו פה המלך כוזר? אומר, קודם כל, א', אני חולם, והוגד לי וברור לי שצריך שיהיה מעשה רצוי, וההוכחה השנייה שלי, זה שתראה, יש פה מוסלמים ונוצרים. אנחנו במאה ה-12. העולם המיושב זה המאבק כוחני, בין האסלאם לבין הנצרות. ודווקא ספרד, איפה שכותב רבי יהודה הלוי, זה המאבק, זה הזירה של המלחמות. צפון ספרד היא נוצריה, ודרום ספרד היא מוסלמית.
בסדר? אז שם הגבול, ושם המלחמות. כל שנייה קצת יותר מוסלמים, קצת פחות... זאת אומרת, המוסלמים והנוצרים, הם נלחמים, אבל למה הם נלחמים? כי הם כל אחד חושבים שמה שהם עושים זה המעשה הטוב. ואם אתה מוכן למסור את הנפש על המעשה הטוב, אחרי שהם כולם הזדקחו והתפללו וצמו, מאמינים ממש בצדקת הדרך שלהם. אומר, מה אתה אומר? הם סתם דבילים. הם הצליחו לכבוש את העולם. וזה אומר, שלמה הם הצליחו לכבוש את העולם? כי הם מאמינים באמת למעשה שלהם, ולכן, אם כל העולם מזדהה עם הדבר הזה, או לכאן או לכאן, זה אומר שאתה לא מייצג את העולם. במילים אחרות, מה שאתה אומר לא מייצג את האדם. זה מייצג קבוצה מאוד מאוד קטנה, שהם החברים שלך, הפילוסופים. בסדר? אז אתם שכחתם שיש מעשה רצוי. אבל האדם, הנוצרי והמוסלמי, שזה כל העולם, הם חושבים שיש מעשה רצוי. והם עושים אותו כי הוא כנראה בגלל שהם... הם כל אחד חושבים שעושים אותו, והם מוכנים להרוג על זה. אבל דווקא זה מה שניטשה אומר, כן, זה הטעות שלהם, לחשוב שיש את זה. בסדר, כי ניטשה הוא מה? להיות אוברמנש. כי ניטשה הוא פילוסוף, בסדר. אז ניטשה הוא מתחבר. אבל אנחנו להתענות מזה. אז בסדר, זה בדיוק מה שיגיד הפילוסוף. הנה, אם כבר אתה שואל, אז אתה מבין, ניטשה הוא באמת פילוסוף, אז הוא אומר... בפסקה ג' הוא אומר, לפי דעת הפילוסופים, אין לא לזה ולא לזה, הרשות להמית את זולתו, שהרי שניהם מכוונים בעבודתם אל השכל. לא רק ניטשה, הוא ניטשה וקאנט ביחד. אני אומר, אתה אומר שהם הורגים את עצמם, הורגים אחד את השני? אתה אומר, לפי הפילוסופים, אסור להרוג אחד את השני. למה? בגלל שהם רוצים להשיג שכל. לא צריך להרוג כדי להשיג שכל. אבל זה לא עונה לתשובה, עוד פעם הפילוסוף בא ועונה משהו נכון, אבל שהוא לא קשור לעניין. לפני שהגעת אמרנו שהפילוסוף מה שהוא אומר זה נכון, הבעיה זה מה שהוא לא אומר. ולכן, הטענה של מלך כוזר זה שרוב העולם, רוב האנשים, רוב בני האדם, חושבים שיש מעשה נכון ומעשה לא נכון. אז זה שאתה אומר לי שאין, זה מייצג רק אותך. וזה לא מייצג את העולם. ואני חלק מן העולם. אנחנו הולכים למה שהרוב חושב, הרוב יכול לטעות. לא. לא. תלמד את זה מהמוזיקה. איך זה יכול להיות שאתה שם אנשים פרטיים ואתה מבקש ממהם לשיר, זה לא יוצא משהו משהו. אבל כשאתה עושה כול עולם, זה עובד. לא, זה לא סתם כול עולם. זה הוכח מדעית. שכשאתה שם את הרוב, את הכולם ביחד, יש איזון בין הקולות וזה יוצא נכון. זאת אומרת, זה לא שהרוב כולם, בגלל שכולם עושים משהו, זה נכון. אלא אם כולם עושים משהו, זה אומר שהמשהו הזה הוא מייצג את כולם. והוא אמיתי, אולי הוא לא מתורגם נכון, אבל הוא אמיתי בתוך הנפש האנושית. וזה באמת נכון. אם כל בני האדם חושבים משהו, ומתרכיבים את זה בשפות אחרות. זה מה שכנראה שזה נכון. אבל לדוגמה, הנאצים, או לא משנה, הנאצים הם לא כל בני האדם. לא, אבל זה רוב בתור, נגיד, התור... קודם כל זה גם לא. בתור ההזרה שלהם? אני מזכיר לך שאומנם היטלר עלה לשלטון, היה לו המפלגה הגדולה, לא היה לו רוב. נכון, אבל זה לא, אני לא זוכר, אבל... אין את התפיסה, לא יודע, יש מקומות, אולי נוצרים זה לא הדוגמה הנכונה, אבל לפעמים רוב העולם חושב על משהו, וזה לא בהכר נכון. רוב העולם חשב שנגיד הארץ... היה שטוח. שטוח? זה היה מאוד נכון. לא ברמה פיזיולית ולא ברמה פיזיקלית. כי הם גם לא ידעו פיזיקה. אבל מבחינתם, העולם היה שטוח, וזה באמת היה נכון, בתפיסת עולם שלהם. זאת אומרת... זה שהם עשו טעויות מדעיות, אנחנו גם עושים טעויות מדעיות, זה בסדר. אבל המדע היא לא, היא חיפוש אחרי האמת. היא חיפוש מתמיד אחרי האמת. בדורות הללו, המדע אמרה להם שהארץ היא שטוחה. אז זה היה נכון. לא ברמה פיזיקלית, אבל ברמה של האמונות, כולם הרגישו שהם חיים באותה פלטה.
וזה באמת נכון. אגב, הרעיון הרוחני הזה הוא נכון. שכולנו חיים באותו מקום. זה שהמקום הזה הוא עגול. בסדר, מה זה משנה? עכשיו אנחנו התרחבנו, ואנחנו מבינים שזה לא בגלל שזה עגול, שאנחנו לא ביחד. אבל פעם הם חשבו שאם זה עגול, זה אומר שיש למעלה ויש למטה. אז זה לא יכול להיות שיש למעלה ולמטה. בסדר? אז היום אתה ברוך השם מגלה שהעולם הוא עגול. בסדר. שקצת מתאפס ככה בצפון ובדרום. נו, אז הוא אליפטי. אבל מה זה אומר? זה אומר שבסדר, אז אתה גילית עכשיו, לפני כמה מאות שנים, מאז גלילאו, אז הבנת שמה שאומרים חכמי הקבלה זה היה נכון. שעולם הטבע זה עולם העגול. בסדר, אז פעם לא ידעו. בגלל שלא שמעו למיעוט של חכמי הקבלה, שדווקא זה... כי חכמי הקבלה לעולם לא רצו להכפות את הדברים שלהם על הרוב, כי זה ממש לא העניין. חכמי הקבלה אומרים מה שהם אומרים, כדי שבבוא הזמן נוציא את זה מהגניזה. זה מה שנקרא בהלכה, חדש מפני ישן מפני חדש תוציאו. מה זה ישן מפני חדש תוציאו? יש לך תבואה ישנה, ועכשיו קיבלת תבואה חדשה. תוציא קודם כל את הישן, תסיים אותה. בסדר? זה ברעיון ההלכתי הפרופר. אבל ברעיון הרוחני זה אומר שלא משנה מה חדש יבוא, כנראה שיש לזה מקור במשהו ישן. רק שהוא היה בינתיים באיזה טבע, כי זה עוד לא היה הזמן להוציא אותו, אז תוציא אותו בבוא הזמן. בסדר? אז קיצור, אז הוא אומר... אז עוד פעם הפילוסוף בא ועונה לו משהו, אומר הכוזרי, וכי יש לדעת הפילוסופים טעות גדולה. במה? יש להם טעות גדולה, ממה? מזו של בעלי שתי הדתות האלה המאמינים כי העולם נברא. אתה אמרת לי שהעולם קדמון, והרי לך אין לך טעות גדולה מזו. כי להגיד שהעולם קדמון זה נגד השכל. אז זה טענה נגד מה שהוא אומר. אתה מחפש את השכל. אבל אם יש שכל, יש מישהו שהתחיל. בסדר? אז הוא אומר, אין לך טעות גדולה מזו של בעלי הדתות לפי דעת הפילוסופים. אתם אומרים שמה שהם אומרים שהעולם נברא, זה טעות גדולה מאוד ואין לך גדולה מזו. אבל, המאמינים שכי העולם נברא הוא בשישה ימים נברא, ואומרים כי הסיבה הראשונה מדברת עם איש מבני אדם, ואילו הם, הפילוסופים, ירוממוה מעל לידיעת הפרטים. ועוד, זאת אומרת, אתה אומר, אתם אומרים שמה שאומרים כל העולם, שהעולם נברא, ושהאל מדבר עם האדם, זאת אומרת, ההתגלות והנבואה, אתם אומרים שזה שטויות. זה מה שהוא התחיל, הפילוסוף. אמר, האלוה הוא לא מדבר, אין לו רצון, אין לו כלום, בסדר? ככה זה התחיל. אז הוא אומר, אתם אומרים שזה הטעות הגדולה, והרי, לפי ועוד לפי מעשיהם של הפילוסופים ולפי ידיעותיהם, לפי דרשם את האמת ולפי רוב השתדלותם בזה, מן הראוי היה כי תהיה הנבואה מפורסמת ביניהם ומצויה בתוכם. אתה אמרת שהאלוה אין לו רצון. אוקיי, הוא לא רוצה שתעשה משהו. אבל אתה גם אמרת שהרעיון זה להידבק בשכל הפועל, להידבק ברעיון הרוחני, סופר עליון אובר רוחני. אז אם מה שאתה אומר זה היה נכון, אתם הפילוסופים, האלוה היה צריך להתגלות אליכם, לא כדי להגיד לכם מה לעשות, אלא כדי להגיד לכם מה לחשוב. הייתם צריכים להגיע להשגה, והרי אתם לא אומרים שזה נכון. אתם אומרים בכלל שהאלוה לא מדבר. זאת אומרת, מה הטענה של הפילוסוף, של המלך כוזר? אומר, הבעיה שלך, זה שלפי דעתך היית צריך להיות נביא. נכון. לפי דעתך היית צריך להיות נביא, והרי אתה אומר שאין נבואה. ממש. אז אומר, אז זה לא עובד. אז מה הוא יענה? מה הוא ימשיך? הוא אומר, טוב, בסדר, אז לפי זה, לפי דעתך, נבואה מפורסמת בתוכה. הועיל, והם רק הם הדבקים ברוחניים, וכי יסופר עליהם, כי נעשו על ידיהם ניסים ונפלאות ומופתים, ואנחנו מוציאים את החלומות האמיתיים אצל מי שלא עסק לא במדע ולא בזיכוך נפשו,
והיפוכו של דבר מוציאים אנו אצל מי שמשתדל במדע, לא מוציאים שם התגלות. אומר, תראה, בעולם מפורסם אנשים שעושים כל מיני מויפטים, שעושים מעשים של ניסים, הוא לוקח את זה כהנחת יסוד, שיש בעולם אנשים שעושים דברים כאלה. ומוזר, זה לא מקרב הפילוסופים. כל האלו שעוסקים ברוחניות ובמדע, כמו שאתה אומר, אין סיפורים עליהם שהם עושים דברים מטורפים. אז זה אומר שזה לא אצלכם באמת ההידבקות בדבר הגדול. אבל גם התרגם של לעשות משהו מטורף, זה אומר שהגעת לאיזושהי רמה רוחנית, נכון, הפילוסוף זה הגעת לברמה הרוחנית. לא, אבל המלך כוזר אומר גם כן שאם אתה עשת משהו מטורף, אז זה אומר שהגעת לרמה הטוב, וגם אומר לגבי החלומות, כאילו, שאם חלמת, אז אומר שהגעת לסוג של נבואה, אני מניח משהו כזה. כן, החלום, גם אם אתה לא תקשר את זה לנבואה, החלום הוא חלק אינטגרלי מהקיומיות שלי. יש מה שנקרא בצרפתית לאקזיסטנציאליזם. החוויה הקיומית. אתה לא יכול להיות בן אדם אם אתה רק חתיכת שכל. אתה גם חווה את העולם. וכל עוד שאתה לא תסביר לי למה אני חווה דבר כזה או אחר, אז אתה לא מסביר לי מה הקיום של העולם ולא של האדם. כי אם העניין היה רק שכל, הייתי חי בעולם רוחני. אבל עובדה, אני פה. ופה אני חולם, ופה אני חווה את העולם. לכן אתה לא נתת לי שום תשובה לדבר האקזיסטנציאלי שלי, הקיום. והקיום מתבטא דרך החלומות שלי. אוקיי? לכן, מה אני אעשה? ודבר זה הלא מוכיח כי סוד הקשר בין העניין האלוהי ובין הנפשות שונה ממה שהזכרת אתה הפילוסוף. כך הוא מסיים, וזה פעם ראשונה שאנחנו רואים את המושג הזה, שיחזור לכל אורך הספר, שנקרא העניין האלוהי. מה זה העניין האלוהי? זה מה שנקרא רצון השם להתגלות בעולם. הוא מתגלה בכל מיני דרכים. העניין האלוהי יכול להתגלות בכל מיני דרכים, אבל זה החיבור שלי, אל הרצון העליון. שאני מחפש. זה טבעת האדם, להיות מחובר לזה. ואם הוא לא מיד מחובר, אז הוא מחפש את זה. אז העניין האלוהי מתבטא, כמו שאמרתי, ומתגשם בצורות שונות ומשונות. אבל העניין האלוהי הוא הרעיון הכללי שהקדוש ברוך הוא רוצה להתגלות בעולמו. אוקיי? טוב, אז הוא שם את הפילוסוף בצד, זהו, לא ענית לי על השאלה שלי, מה שאמרת זה מאוד מעניין, אבל לא נוגע לי. אני משחק שאלה קטנה. כן? אם הוא התחיל עם הפילוסוף, כי נגיד רבי יהודה לוי, הוא רצה להתחיל איתו. כן, כדי לסלק אותו. הוא רצה לסלק אותו מאה, ואחרי כן. זה הוא פשוט, הוא הולך קרשנדו. הכי קל. כן, לא יודע אם הכי קל, אבל מהכי רחוק. מהכי רחוק, אלא הטענות שלו הן הכי קלות לפירוק. כן, יכול להיות, אבל אני לא בטוח שזה הספר שלו, אז לא אכפת לו. זאת אומרת, אין באמת פילוסוף שמתעמת איתו. אבל אני חושב שזה מי הכי רחוק של העניין האמיתי, אלא הכי קרוב. אוקיי? אבל כשקראנו אותו, אנחנו מצאנו כמה סתירות. נכון, בסוף דבריו. כאילו מבפנים, מהקונספטים שלו. ומוזר לי שהוא באמת לא מעלה אותם בכלל, והוא פשוט דוחה את זה בגלל חלום, שזה לא תשובה לוגית. לא, אבל מי שמעלה את זה בגלל חלום זה מלך תודה. כן. זה לא הפילוסוף. יש סתירות בתוך דברי הפילוסוף עצמו. עכשיו, אז מה שאני רוצה לומר זה על הרבי יהודה לוי, המחבר. למה הוא דוחה את הדברים בגלל חלום ש... אה, ולא בגלל הסתירות. שמישהו יכול לומר, טוב, המלך חלם, אני לא חלמתי. אז זהו, זהו. אז אמרנו, פתחתי בזה לפני שהגעת, אמרתי שבעצם זה רק המלך חולם. כולנו חולמים. למען האמת, גם הפילוסוף חולם. רק שמבחינתו החלום זה לא באמת בעל משמעות.
ובגלל שמבחינתו החלום הוא לא בעל משמעות, הוא גם מתעלם בכלל מקיומו, והוא רוצה שהמלך גם יתעלם מקיומו. אבל המלך הוא אומר לו, אבל אני חלמתי. זאת אומרת, מבחינתי זה לא רק חלום. אני חוויתי ואני חווה על בשרי את החיפוש אחרי המעשה הטוב. אתה אומר לי שאין לי מה לחפש. אבל אני מחפש, עובדה. אתה לא יכול להוציא את זה ממני. אז שוב, לומר, זה לא נכון כי אני מרגיש לא נכון עם זה. זה הכי אמיתי. זה לא... זה הכי אמיתי. זה הכי, הכי, הכי אמיתי. נגיד מישהו, כמו בן אדם שמופיע בתנ״ך, קוראים לו איוב, סובל, חבל לך על הזמן. בסדר, סובל, סובל. באמת, סובל פיזית, סובל נפשית, סובל מכל הכיוונים. מגיעים פתאום שלושה רבנים, מבסוטים מעצמם, אחד קוראים לו אליפז התימני, בלדד השוחי, צופר הנעמתי, ושלושתם מין פילוסופים כאלו, באים ומסבירים לו ברמה רוחנית למה הוא סובל. מה אומר להם איוב? אומר להם, מה אכפת לי? מה זה עוזר לי שאתם נותנים לי את הסיבה המטאפיזית לסבל? עכשיו, אני סובל, זה לא מה שאני מחפש. אני מחפש תביא לי אקמול. לכן, אומר לו המלך כוזר, אני, יש לי חוויות קיומיות, ואתה אומר לי שאין לי. אבל יש לי. לכן זה הדבר הכי אמיתי. כשאתה בא ואומר, אבל מה אתה, אתה למה אתה לא מדבק בעניינים רוחניים בלבד? כי אין בי רק רוח. במחילה לכבודך הפילוסוף, אני גם הולך לשירותים. אגב, אני יודע שגם אתה. לכן הוא אומר, זה לא מדבר אליי. אתה מדבר על העניין שהוא בעצמו נכון, אבל הוא בוודאי לא ממלא את כל אישיותי. לכן, אני כן מחפש דרכים להבין את הרוח, אבל כל עוד שזה מנותק לתכלס, אז זה לא מתאים. בעצם הפילוסוף בא ואומר לו, תהיה חתיכת רוח. הוא אומר לו, אבל אני לא. אז מה הוא יעשה עכשיו? לא, הוא אומר לו, כן? אתה יכול למצוא את הדרך שלך, כאילו, את המעשים המתאימים לך. לא, הוא אומר, לא, זה לא מה שהוא אומר. הוא אומר, המעשים הם לא חשובים. אם אתה רוצה, תיקח איזה דעת. יפה, כי זה לא חשוב. תעשה מה שמתאים לך. כי זה לא חשוב. מה שמתאים לך, כי סתם. אבל מבחינתו זה לא סתם. מה שמתקשר אותך. לא, המעשים, תבחר אם אתה צריך. אבל זה לא חשוב המעשים. סך הכל מה שחשוב, הרוח. אומר המלך כוזר, אבל אני חי את המעשים. אני רוצה שלמעשים שלי יהיו משמעות. אני לא מוכן שהעולם שלי, רוב העולם שלי זה חיי המעשה, לא יהיה לו שום חשיבות. אז כן, אז הפילוסופים לא אומרים, המעשים בכלל הם מנותקים בהם שלי תפלים. הם אומרים, המעשים, אתה יכול, אם הם מקשרים לך, אז תיקח אותם ותעלה אותם. אני רוצה שתבין, גם הפילוסוף הוא אוכל. גם הפילוסוף פה של הספר, הוא גם אוכל. והוא גם צריך ללכת לקניות, הוא גם עושה את זה. זאת אומרת, הוא גם חי לפי חיי מעשה, אבל מבחינתו המעשים אין להם שום חשיבות בצד עצמם, הם רק עוזרים לך שתוכל לעסוק בעניין הרוחני. אומר הכוזרי, לא נכון. המעשים שלי, יש להם חשיבות בתור מעשים. אני לא מוכן לקבל שהרוב המוחלט של החיים שלי אין לו חשיבות. אלא רק תפורה. זה מה שהוא אומר. אני לא מוכן לקבל את זה. והוא צודק. ולכן, מה הוא אומר עכשיו? אחרי כן, אמר הכוזרי, בליבו, אשאל את הנוצרים ואת המוסלמים, כי באחת משתי הדתות האלה נמצא בלא ספק המעשה הרצוי. אני אלך עכשיו למוסלמי ולנוצרי, כי זה ברור ששם נמצא את האמת. וואלה. מפתיע. אין עוד רעיונות? למה רק המוסלמים והמוסלמים? כי הם המצדיקים. לא רק. הם הכי הרבה. לא רק. זה גם לא נכון. מה שאמרנו, מי שהרבה אז צודק. כן, אבל פה הם לא הכי הרבה לצורך העניין. יש עוד, למשל, יש השינטו. השינטואיזם. הוא לא מכיר. אני בטוח שרבי יהודה הלוי כן מכיר. מה?
תגיד על רבי יהודה הלוי שהוא לא מכיר. אלא, עזוב את היהודים, בסדר, עוד שנייה הוא יגיד משפט על היהודים. אבל לפני היהודים נשים אותם בצד. כל הרוחניויות האחרות, הם כמו הפילוסוף. הם גם אומרים שלמעשה אין חשיבות. כל עוד שזה עושה אותך בן אדם טוב, זה לא משנה איזה מעשה. לא רק לרעיון הרוחני. לפעמים יש בשינטואיזם רעיון שתהיה אדם הגון. אם זה עובר דרך המעשה הזה או המעשה הזה, זה בסדר. אם זה עושה אותך בן אדם טוב. אבל המעשה חשוב. רק שאתה צריך לגלות. זאת אומרת, זה לא המעשה הספציפי שהוא חשוב. יש מעשים בכלל הדברים שהאדם עושה. אם המעשים מביאים אותך להיות בן אדם טוב, אז זה טוב. זאת אומרת, אם אתה הולך ימינה וזה מביא אותך לטוב, תלך ימינה, זה בסדר. אבל אם אתה רוצה ללכת שמאלה וזה עושה אותך גם טוב, זה גם בסדר. בעוד שגם באסלאם וגם ביהדות וגם בנצרות, אומרים לך, אתה צריך לעשות את זה, ואם אתה עושה משהו אחר, זה לא בסדר. לכן, בגלל שמערך כוזר הוא מחפש את המעשה הרצוי, הוא אומר, זה רק אצל הנוצרים והמוסלמים שאני יכול למצוא את התשובה. מה תגידו על היהודים? אז הוא עונה. אומר, ובדבר אשר ליהודים, כן, אשר ליהודים, די לי במה שנראה לאין כל, מיותם נתונים בשפל, מעוטי מספר וסנועים על הכל. זאת אומרת, אני בטוח שהיהודים לא צודקים, כי הם סובלים. כי מה זה הם סובלים? כולם סונים אותם, הם מושפלים, הם כלומניקים, אז ברור שהם לא צודקים. זה שוב כי זה מפרזם. אבל בגלל שהם לא הרוב. לא רק הרוב, זה לא רק עניין של רוב. תראה כמה הם סובלים, כי כולם משפילים אותם, ושונאים אותם. שהם סובלים, משפילים אותם בכל הכיוונים, שונאים אותם. אז ברור שהם לא צודקים. במילים אחרות, אם אנחנו חושבים שהקדוש ברוך הוא דתי לאומי, ברור שהקדוש ברוך הוא דתי לאומי, אבל אם אנחנו אומרים את זה, אז איך זה יכול להיות שאנחנו לא הכי פופולריים בעניין התורה? מה זה מה שנקרא יחסי ציבור שלו? ממש נורא. באמת. צריך להחליף פרויקטור. מה זה הדבר הזה? לכן הוא אומר, היהודים ודאי שהם לא צודקים, כי הרי הם נראים זוועה. והדבר שאומר פה המלך כוזר, בפי של רבי יהודה הלוי, הוא נכון ממש, והוא כבר מופיע בספר משלי. בספר משלי אומר שלמה המלך, חוכמת המסכן בזויה ודבריו אינם נשמעים. חוכמת המסכן בזויה ודבריו אינם נשמעים. אין מה לעשות. וזה באמת נכון. זה לא נכון ברמה רוחנית, אבל זה נכון בפועל. אם אתה מסכן, אז יש לך משהו לומר, אף אחד לא מקשיב. בסדר? מה שמעת דווקא בשבת בקניין תורה זה שאם אתה לא יפה... למשל, נכון. אם אתה לא נראה טוב, זה לא יודע אם אמרנו, אבל זה מובא במפורש בספר הנסיך הקטן. מה? זה כתוב. לא קראתי אותו. לא קראת אותו? ואתה רוצה ללמוד כוזרי? יש סדר עדיפויות בעולם, אני לא מבין. לא, הארי פוטר זה הרבה יותר פשט. אנטואן דה סנט אקזופרי. בכל זאת, אתה... בבקשה, תקרא את הנסיך הקטן. חשוב מאוד. אז מה כתוב שם? כתוב שם שהיה אסטרונום טורקי שגילה את האסטרואיד ב-B65. והוא רצה להוכיח לכל הארגון המדעני של האסטרונומים וזה, את התגלית המדעי שלו. ועשה הוכחות וזה, מספרים והכל. אבל מה הבעיה? שהוא היה לבוש בבגד מסורתי טורקי, עם תרבוש, בבוש וג'לביה. וכל האסטרונומים
צחקו עליו. שנה לאחר מכן הוא חזר ועשה בדיוק אותה הצגה של כל ההוכחות שלו, אבל הפעם הוא היה לבוש בחליפה עם מונוקל. וכולם שיפחו אותו ואמרו, מה זה תגליות מטורפות, איזה בן אדם חכם. אז ההופעה היא גם קובעת האם מקשיבים לך או לא. אז אם אתה מאוד מאוד מסכן וכולם רודפים אותך, אז כנראה שזה לא אתה. אנחנו נראה איך בסוף הוא חוזר אל היהודי. בסדר? כי בינתיים הוא אומר, זה ודאי לא שם. ואז הוא פנה, אז קרא לאחד מחכמי הנוצרים, וישאלהו לתורתו ולמעשהו, ויענהו על אז ויאמר לו. פה נפתח... אלעז, השונה, כלומר לא עזי. ופה צריך להבין שיהיה לנו פה הצגה של הנצחות. דבר אחד צריך לדעת על רבי יהודה הלוי, כשהוא כותב את הספר הוא עושה עבודת עומק. זאת אומרת, שכל מה שקראנו על הפילוסוף, כל פילוסוף מסכים עם מה שכתוב. באותה מידה, כל מה שנקרא על הנצחות, הנוצרי ועל המוסלמי, כל נוצרי יסכים עם מה שכתוב. זה, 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 זה לא התפיסה של רבי יהודה הלוי של הנצחות. כשאומר נצחי זה באמת לא הקתולית? בעיקר, תראה, במרחב הקיום שלו, באותם הימים אין משהו אחר. אין משהו אחר חוץ מקתולי. זאת אומרת, הפרוטסטנטים עוד לא הגיעו, וזה נכון שיש כנסייה רוסית וכנסייה יוונית, אבל בגדול אין כל כך הרבה הבדלים בין הקתולים לנוצרים וליוונים, לרוסים וליוונים, כמו שיש עם הפרוטסטנטים. יש כן הבדל מאוד גדול עם מה שנקרא הנוצרים מהמזרח, זאת אומרת הנוצרים שגרו פה, אבל כבר כמעט ואין, הצלבנים טיפלו בהם כשהם הגיעו. אנחנו שוכחים את זה, אבל הצלבנים כשהגיעו לארץ, הרגו יהודים, הרגו מוסלמים, אבל גם הרגו הרבה נוצרים. כל הנוצרים שלא היו נראים כמו שנוצרי צריך להיראות עם חליפה של צלבני ומאמין לאפיפיור, דאגו לו. בסדר? ולכן הכנסייה הארמנית היא הכי דלה, היא הכי עתיקה, אבל הכי דלה גם כן. כי הארמנים הם שומרים את המסורות של הנצרות הקדומה יותר. אבל כשרבי יהודה הלוי... הם לא מאמינים באפיפיור? לא, הארמנים אין להם קשר עם האפיפיור. אבל זה לא רק, כל הפרוטסטנטים לא מאמינים, כאילו אין להם שום קשר לאפיפיור. כן, אבל הפרוטסטנטים הם קבוצה ש... יצאו. יצאו מחלק... אז פה הם לא יצאו, הם היו לפני. זה לא שהם יצאו, הם היו פשוט לפני. אבל המוסד של האפיפיור לא קיים מאז פיטר? איך יכול להיות שמושג האפיפיור יכול להיות מאז פיטר? אומרים שפטר, פטרוס. פטרוס, פייר. אז יש גם פיטר פון, אבל זה מישהו אחר, זה הבן דוד שלו. אז הם טוענים שבאמת פטרוס הוא האפיפיור הראשון. אבל אתה מבין שפטרוס חי, מתי? במאה הראשון. במאה הראשונה של הספירה הנוצרית. והנצרות התחילה להגיד שפטרוס הוא האפיפיור הראשון אחרי קונסטנטינוס, 300 שנה לאחר מכן, כי לא היה נצרות בינתיים. אז הם אומרים שזה הראשון, אבל בין לבין היה 300 שנה שהיו נוצרים, שלא היה שמור על המושג של האפיפיור. בסדר, והמשיכו לא לשמוע. אוקיי? אז לא היו נוצרים בעיקר ל-300 שנים. מה זאת אומרת? היו נוצרים, בוודאי שהיו נוצרים. שאלה לי אליך, איך? קונסטנטינוס בחר בסוף להיות, להתנצר ולנצר את כל הממלכה הרומית. זאת אומרת שהיו נוצרים שהשפיעו עליו. בגלל שאימא שלו כן, זה, אז תזרוק את זה על אימא שלה. איך היא הפכה לנוצריה? היא למדה את זה ממישהו. בסדר? אז היו נוצרים. עכשיו, היו נוצרים, ובמזרח היו נוצרים שהיו הרבה יותר קרובים, אגב, ליהדות. למסורות היהודיות וזה, וכל דבר. בקיצור, אז כל מה שהוא יגיד עכשיו, זה מוסכם על כל נוצרי. אוקיי? דבר שני,
אנחנו לא ישראלים. כן, אנחנו ישראלים, שאין לנו תעודת זהות. אבל לא גדלנו בארץ. גדלנו אצל הנוצרים. גם אתה וגם אנחנו. ולכן, זאת אומרת שהתפיסה שלנו של הנצרות היא יותר נכונה מאשר תפיסה של ישראלים מצויים. ישראלי, מה? ההבנה? כן, ההבנה של מה זה נצרות. מצוי, זה נורמל. אוקיי? זה ג'נרל. Celui qu'on trouve, מצוי זה מלשון למצוא. Celui qu'on trouve. אוקיי? זה l'israélien de base. אז בקיצור, הישראלי שנולד פה וגדל פה ולמד פה קצת על נצרות, אם תשאל אותו מי זה ישו, הוא יגיד לך שזה המשיח של הנוצרים. אם אתה שואל מישהו שבא מצרפת, מארצות קתוליות בעיקר, גם במקסיקו אני מניח, אם אתה שואל אותו מי זה ישו, בלי להתבלבל יגידו לך שזה האלוה. ובמקרה המהדרין יגידו לך בן האלוה. אבל אם אתה מעמיק קצת בתיאולוגיה הנוצרית, אתה מבין שהוא האב, והוא הבן, והוא הרוח הקודש. מה שנקרא השילוש. La Sainte Trinité. בסדר? בסוף מבחינתם זה אותו אחד? כן. שלושתם, לא יודעתי. זה אותו אחד, שהוא התגשם בצורה שונה. יש פסוק במתי, באבנגליון לפי מתי, שזה פסוק שהוא מופיע על הפרונט של הכנסייה בנצרת. אחד הפסוקים המייסדים של הנצרות, שכתוב שם, והדבר נהיה בשר. במילים אחרות, הדיבור הפך לגוף גשמי. אבל זה אותו אחד. בסדר? אז מה הם אומרים? ויאמר לו, אז מה אומר הנוצרי? אני מאמין כי כל הנמצאים נבראים וכי קדמון רק הבורא יתברך. הנוצרי, שנייה, בוא לא נתבלבל, הנוצרי מאמין בהשם. רק שהוא חושב שהוא יתגשם, שזה הבעיה. אבל הוא מכבד מאוד את God. נכון? Praise the Lord. נכון? זה ממש. הבעיה שהוא חושב שהלורד הוא עם תחתונים ועם זקן. זה קצת בעיה. אבל נו. אגב, יש גם בעיה אחרת, שמן הסתם, שישו היה הרבה פחות לבן ממה שהוא מיוצג בכל המקומות. מסתם, הוא גדל פה. מה? אתה חושב במקסיקו יש לו צבעים יותר... כן, אתה חושב במקסיקו? כי בצרפת הם לבנים, אבל במקסיקו... כן, אבל מי ניצר אותם? זה לבנים שהגיעו לשם. ספרדים. נכון, נכון. זה אירופאים. מעניין לראות איך הם מייצגים את ישו, אני אף פעם לא ראיתי, בכנסיות באפריקה. היה איזה סיינט, שלא יודעת אם הוא סיינט, סנט. הקדושים. אחד מהסנטים במקסיקו. שמה? שמצא את הווירג'ן מרי, אבל היא הופיעה יותר כמו... כמו אינדיאני. יפה. זהו, אני צריך לבדוק, אני אף פעם לא ראיתי איך בכנסיות באפריקה מייצגים את ישו. האם הופכים אותו לשחור או לא, אני לא יודע. אני צריך לבדוק. בקיצור, אז הוא אומר, אנחנו מאמינים, כי כל הנמצאים נבראים וכי קדמון רק הבורא יתברך, אשר ברא את העולם כולו בשישה ימים. וכן מאמין אני, כי כל האנשים מצאצאי אדם הם, ואחרי כן מצאצאי נוח, ואליו הם מתייחסים כולם. זה בינתיים, סבבה. כן, מה, הנוצרים מאמינים? בברית הישנה, ככה הם קוראים לו, לאנסיין טסטמנט. אז מאמינים, יש להם קצת בעיות עם האנסיין טסטמנט, אבל נונו. מה
נכון. ואליו הם מתייחסים כולם. מאמין אני כי האלוה משגיח על כל הנבראים, סליחה, ומתחבר עם בני האדם. כי יש לפניו כעס ורצון ורחמים, וכי מדבר הוא אל נביאיו ואל חסידיו, בהיראותו ובהיגלותו, סליחה, עליהם, וכי הוא שכן, שוכן כבוד בקרב ציבור אחד אשר בחר בו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יש לו רצון, יש לו כעס, יש לו מידות, רחמים והכל, והוא מדבר עם מי שמגיע לו, חסידיו. בסדר? ובאיזשהו שלב, והוא, אני חוזר, וכי הוא שכן כבוד בקרב ציבור אחד אשר בחר בו. מי זה הציבור הזה? לא. ישראל. מה כתוב בתורה, בפנטטוק? זה זה? אז למה הוא לא אומר? לא רק בג'נז. הפנטטוק. מה זה יעני? מה זה הפנטטוק? זה חומש. נכון. למה הוא קוראים לו ככה? פנטה. פנטה, זה חבש. מה זה טוק? טוק. מה זה? דיסקוטק. מה זה? יש פה? ליב. ליב. נכון. זה הכל. בסדר? אז קיצור, למה הוא לא אומר ישראל? למה הוא לא אומר? הוא שכן, כבוד, באיזה ציבור? הוא לא רוצה להכיר בטעות? מה זה בטעות? יש מצב מתמיד אצל הנוצרים. לא רוצים להזכיר שלישראל היה תפקיד חשוב. נקודה. והם מוצאים כל דרך אפשרי כדי לא להזכיר את זה. למשל, אחד הדברים הבולטים, כשאתה הולך מירושלים לים המלח. בדרך, אתה יכול לעצור באיזה מקום שהוא שווה ביקור, לא מהצד הנוצרי, אלא מהצד היהודי. כי יש שם מלא פסיפסים של בתי כנסת קדומים. אז זה מעניין לראות. אבל יש מקום שנקרא השומרוני הטוב. The Good Samaritan. השומרוני הטוב. עכשיו, הנוצרים מספרים סיפור שלם שקרה שם, עם ישו והכל. אמרתי, הסיפור הנוצרי, עזבו, הפסיפסים של הבית כנסת הקדומים שמצאו באזור, זה מעניין. יש למשל שם פסיפס של הבית כנסת בעזה. כן, זה גם יהודי עזה. מה לעשות? בקיצור, שם, בסיפור של הברית החדשה, אני מבין שאתם לא כל כך בקיאים בברית החדשה, אבל שם כתוב שישו, היה לו בעיות גדולות בירושלים, והוא ביקש עזרה מכהן שלא נתן לו. אחרי זה ביקש עזרה מלוי ולא נתן לו. ואז פתאום מצא מישהו טוב שעזר לו. עכשיו, שנייה אחת. אם אני אומר כהן לוי, ישראל. ישראל. מה, יגיד שיש ישראלי טוב? לא מתאים. אז בוא נדביק שומרוני. רק בעיה אחת שהשומרונים הם לא באזור הזה בכלל. אנחנו בכביש מספר 1, ים המלח. שומרונים זה בשומרון. מי קורא את זה? מי יודע גיאוגרפיה בכל מקרה אצל הנוצרים? בסדר? לכן הוא מתעלם מהקיום. אומר, וכי הוא שכן כבוד בקרב ציבור אחד אשר בחר בו, שבו בחר. כללו של דבר, מאמין אני, בכל מה שסופר על כל אלה בתורה ובספרי דברי הימים לבני ישראל. אופה, פתאום הוא מזכיר אותה. למה? כי עוד שנייה הוא יגיד. אני מאמין בכל מה שכתוב אצל בני ישראל. אותות אשר לא ייתכן לכפור באמיתתם. כי מפורסמים היו, והתמידו זמן רב, ונגלו בהמונים גדולים. מה אומר הנוצרי? מה שהיהודים כתבו, זה מפורסם ומקובל אצל כולם, אז. זאת אומרת, פעם, כולם הסכימו עם מה שכתוב בתורה. כולם ידעו את זה. הוא צודק או לא צודק? איך אני יודע שהוא צודק? לא, כל העולם המערבי, אבל לא...
אתה מדבר על מה שקורה בסין או דברים כאלה? סין, באינדיה. בסדר, אף אחד לא סופר אותם באותם הימים. זאת אומרת, אנחנו לא מכירים. זה לא... אתה צודק, אבל למי אכפת? אבל אומר, בכל העולם, עכשיו, איך אנחנו יודעים שזה באמת נכון? יש ספר אחד קטן שמי שחובב היסטוריה וזה, זה כיף, קוראים לו נגד אפיון. זה שם הספר. קונטר אפיון. נגד אפיון. אפיון היה כומר אלילי, אליניסטי, לפני 2000 שנה. הוא אחד הראשונים שהיה אנטישמי גדול, ואמר טענות אנטישמיות. מי שעונה לו זה יוסף בן מתתיהו, פלביוס יוספוס, פלביוס יוזף. והוא כותב את הספר נגד אפיון. עכשיו, בחלק השני הוא מתייחס לכל מיני טענות, אבל החלק הראשון של הספר זה הטענה הראשונה של אפיון, שאומר שבני ישראל זה עם חדש, שקם לפני 100 שנה. מביא יוספוס פלביוס את כל המקורות של הטקסטים הכי עתיקים שאתה יכול למצוא, שמדברים על היהודים. ואתה רואה שבעולם העתיק, עתיק, עתיק, כל העמים ידעו טוב מאוד מי זה היהודים ומה הם אומרים. אתה מדבר על איזה שנה בספירתם? מה, הטקסטים או אפיון? אפיון זה, זה זמן חורבן המקדש. הטקסטים. הטקסטים זה יכול להיות לפני, 1000 שנה לפני, 2000 לפני. זאת אומרת, זה טקסטים סומרים, אקדים, שהוא ארכיאולוגי. בסדר? אוקיי. אבל אמרתי שהוא לא מתייחס לבני ישראל, ועכשיו הוא מתייחס לבני ישראל. אז נעמוד רק במשפט הראשון של הפסקה הבאה, הוא אומר... כל זה, בסדר, אני מאמין בכל מה שכתוב בבני ישראל, אבל אולם בסוף דברי ימיהם, בדור האחרון לבני ישראל, נתגשמה האלוהות, והייתה לעובר בגוף של בתולה ממשפחה אחת, ממשפחה רמה בישראל. והיא ילדת. מה שמעניין אותי, אני לא אתייחס היום לסיפור. רגע, הוא אמר פה שמרי היא בת ישראל? ואם לא מה? כן, שומע. היא משפחה רמה בישראל. הם מאמינים את זה? מה? באמתי. נוצרים לפי הנוצרים... כולם יודעים שמריה הם יהודיה. כולם יודעים. בסדר? לא, אבל מה שחשוב לי, ובזה אני רוצה לעמוד היום, שאומר, אבל בסוף דברי ימיהם, בדור האחרון של בני ישראל. כי זה נגמר. זהו. זאת אומרת, היו בני ישראל, ודאי. ואנחנו מתייחסים אליהם ככבוד גדול, אבל כבר אין בני ישראל. כי גשמה האלו. לא, כי אין בני ישראל. יש היום יהודים. אבל היהודים הם לא בני ישראל. כי אנחנו בני ישראל. מה הם טוענים? שהם ישראל. בשביל מה קשה בכלל עם נגד ישראל? לא משנה, הם ורוס ישראל. לא, הסיבה לכך, הם אומרים ש... בדור האחרון לבני ישראל, נתגשמה... לא, לא, עזוב נתגשמה, זה נדבר שבוע הבא. אבל למה הוא חושב שיש דור האחרון של בני ישראל? למה, הוא לא יודע שיש יהודים? הנוצרי. הוא יודע שיש יהודים, רק שהוא לא חושב שהיהודים של היום הם בני ישראל. מה, מה? מה ההבדל בין להיות... כי היהודי הוא לא יכול להיות בני ישראל, כי הוא עכשיו בני ישראל. כי התיאולוגיה הנוצרית חושבת שהם החליפו אותנו. איך? איך? כי אנחנו חטאנו. לא קיבלנו את ישו. בגלל שלא קיבלנו את ישו, אנחנו כבר לא יכולים להציג את האלוהות. לכן הם שקיבלו את ישו, הם הפכו להיות ורוס ישראל. הישראל האמיתי. והיהודים הם סתם יהודים. בסדר? ונמשיך בשבוע הבא. תודה רבה.